זאת אני, בתפקיד הבימתי הראשון שלי. מרים הבתולה בהצגת חג המולד בגן חובה. משמאלי המלאך גבריאל שעוד רגע יבשר לי שאני הולכת להרות, ללדת בן ולקרוא לו ישוע. הברית החדשה מספרת שמרים חייתה אז בנצרת והייתה מאורסת לאיש מבית דוד שקוראים לו יוסף. היא נבהלת, איך לא, ושואלת את המלאך, איך יהיה הדבר הזה? הרי אינני יודעת איש. כלומר, אני רק מאורסת, יוסף ואני לא שכבנו אף פעם. עונה לה המלאך, שמעת פעם על רוח הקודש? הבן שלך הוא בן האלוהים, והוא הולך למלוך על בית יעקב לעולם. בימים ההם, אוגוסטוס, הקיסר הרומי, מוציא צו לעדכן את מרשם האוכלוסין. לכן כולם היו צריכים להתפקד בערים שלהם. יוסף ומרים, שהיו בנצרת שבגליל, היו צריכים להגיע לבית לחם שביהודה. הבירוקרטיה הזאת עושה לא מעט בלגן. העיר עמוסה בטירוף, ויוסף ומרים לא מוצאים מקום להתארח בו. שזה קצת בעייתי, כי מרים בדיוק קראה ללדת. באותו הזמן באים לירושלים חכמים מהמזרח ושואלים, היכן מלך היהודים אשר נולד, כי ראינו את כוכבו במזרח ובאנו להשתחוות לו. Say what? חושב לעצמו הורדוס. מלך היהודים? הוא מכנס את כל הסופרים והחכמים ושואל אותם היכן ייוולד המשיח. הם אומרים לו שעל פי הנבואה זה אמור להיות בבית לחם. אז הוא הולך אל החכמים, בקטע ערמומי, כן? ואומר להם, כשאתם מוצאים את הילד הזה, המלך, תודיעו לי, כי גם אני רוצה להשתחוות. החכמים יוצאים לדרך. הכוכב שראו במזרח מתקדם לפניהם עד שנעצר מעל המקום שבו נולד ישוע. הם נכנסים לבית, משתחווים לו ומגישים לו מתנות, זהב ולבונה ומור. באותו הלילה, מלאך האל מזהיר אותם שלא לחזור אל הורדוס. אז הם חוזרים מדרך אחרת. כשהורדוס מגלה את זה, הוא מתרגז מאוד ומצווה להרוג את כל הילדים בני 2 ומטה בבית לחם והסביבה. שזה מזכיר עוד סיפורים מהמקרא שבהם הילדים משום מה הם אלה שאוכלים אותה. אלוהים שולח מלאך ליוסף בחלום, שאומר לו לקחת את מרים ואת התינוק למצרים ולהישאר שם עד שתחלוף הסכנה. וכך ניצל התינוק שעל פי האמונה הנוצרית 3 עשורים לאחר מכן יקריב את עצמו על הצלב למען סליחת חטאים. והעץ? זה כבר סיפור אחר.